كان لكم. تنش شمس تلاكو خد خد زوج تنش شمس خد خد من أربعة חיובי או אויב ודאי בתוך הפיר זרקתי רימון ככל הנראה הוא שמל כרגע זורק עוד רימון תן לשמש קדם איתי, תן לי שחיפוי לא לאחורה קדם, תן לי, תן, תן תן, תן, תן מעולה, עוד עוד עוד, עצור, עדל